קידוש, הדובדבן שבתמצית ההוויה המשפחתית שלנו, כולנו מכירים את המצווה הזו, כולנו אוהבים אותה. כל מה שלא ידעתם על הקידוש עכשיו. נאמר בתורה, בעשרת הדיברות, זכור את יום השבת לקדשו. כל אחד יודע שכשהוא שומע שיר מרגש שהיה בחתונה שלו, הוא נזכר בחתונה. כשמעוררים את הרגש, נזכרים. לימדו אותנו חז"ל בגמרא, כשכתוב זכור את יום השבת לקדשו, זוכרהו על היין. ולמה? כולם יודעים. יין ישמח לבב אנוש. יין זה דבר שמעורר את הרגש. למעשה מי שקשה לו לשתות יין, שזה המובחר, יכול לשתות גם ממין היין, שזה מיץ ענבים. וכעת לקידוש בצורה פרקטית, איך? יש 3 שיטות בעם ישראל, וכל אחד יעשה כמנהג אבותיו. יש שנהגו לעמוד בקידוש, יש שנהגו לשבת, ויש שנהגו לשבת באמצע. מוזגים, בשונה מהבדלה, מוזגים כוס מלאה, כמו שנאמר, על כוס יין מלא כברכת השם. נוטלים את הכוס ביד שמאל ומניחים אותה על יד ימין בצורה כזו, כך מבואר בכתבי הארי. כעת אנחנו מתחילים לומר את הקידוש. בתחילה אנו אומרים בלחש, ויהי ערב ויהי בוקר יום שישי, פסוק מהתורה בפרשת בראשית על יום השבת, ואז אנחנו אומרים יום השישי ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם ויחל אלוקים ויום השביעי מלאכתו אשר עשה וישבות ביום השביעי וכל מלאכתו אשר עשה ויברך אלוקים את יום השביעי ויקדש אותו כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוקים לעשות. סברים מרנן ורבנן ורבותיי, כאן הספרדים נוהגים לומר חיים. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר הקדישנו מצוותיו ורצה בנו בשבת קודשו ברא ורוצה מלך העולם וזיכרונו ועשה בראשית כי הוא יום תחילה למקרא קודש זכר ליציאת מצרים כי באנו ואחרת בוסנו קידשת מכל העמים בשבת קודשך באהבה ורצון ונחלתנו. ברוך אתה השם מקדש השבת. מתיישבים. כעת בבית שיש אורחים, כולם מכירים את הסיטואציה הלא נעימה, כולם רוצים לשתות מכוס של ברכה. אם נמצאים רק בחוג המשפחה ולא מתביישים לשתות מהכוס של האב או הסב, ישתה האבא או הסבא קודם ויעביר מהכוס שלו לכולם. אבל אם נמצאים במקום שלא נעים ומוזגים בכוסיות קטנות, נמזוג קודם בכוסיות, נחלק לכולם ואחרי זה ישתה האב. בקידוש נוהגים בתחילתו להסתכל על הנרות, זה סגולה למאור העיניים. לאחר מכן נוהגים להסתכל על הכוס כדי לכוון על מה אנחנו הולכים לברך ולשתות. שבת שלום לכל עם ישראל.